שוק העבודה בימים אלה מאתגר במיוחד. ישנו מרדף בלתי פוסק אחר משרות הולכות ומצטמצמות. יש מעט מאוד מקצועות שהביקוש אליהם הוא קשיח, ואחד הבולטים שבהם הוא מקצוע ראיית החשבון. מקצוע ראיית החשבון מקנה לך רישיון יוקרתי, רישיון שבאמצעותו אתה יכול להיות נייד, מנהל כספים, חשב וגזבר, יועץ השקעות, אתה יכול לעסוק בנדלן, אתה יכול לעסוק בהייטק, אתה יכול לעסוק בפיננסים, אתה יכול לעסוק בתעשייה. אנחנו מספקים את המרצים והמרצות הכי טובים בישראל. מרצים מהשורה הראשונה וכולם עם ידע מעשי בהתנהלות העסקית. לומדים להיכנס לתוך הקרביים של הפעילות העסקית. איך לקחת משאבים ולהפוך את כל הסביבה לטובה יותר. מקצוע יוקרתי, ביקוש קשיח, שכר מהגבוהים במשק וניידות. שלא תמות בשעמום באמצע הקריירה.